יש דבר שמאוד קשור עם עבודה זרה, עם חוכמה לא אמיתית, חוכמה מקולקלת. יש דבר שמאוד מאוד קשור עם זה, ומה זה הדבר הזה? זה פגם הברית. פגם הברית זה התאווה הידועה, תאוות ניאוף, שאדם לא שולט על זה והוא חי את זה, ויש כאלה, קמים בבוקר, מקשרים את עצמם, הרי אני מקשר את עצמי עם כל כוחות התאווה בעולם, בפרט עם התאווה הידועה, ובכל היום רק חושבים על זה, זה בסדר, אז אנחנו יודעים בדור שלנו איזה ניסיונות, איזה עוצמה. אצל המצרים, כתוב אצל המצרים, היה להם תאוות ניאוף בעוצמות מאוד מאוד חזקות, הם היו מאוד מאוד מקולקלים בדבר הזה. וכשאדם מקולקל, זה צריך לדעת כלל גדול מאוד, כשאדם יש לו, זה כתוב הרבה בספרים, אבל הוא מביא את זה בליקוטי מוהר"ן, כפי התאוות ניאוף שיש אצל האדם, ככה חוכמה של האדם מקולקלת. זה קשור זה בזה. זה גויים לא מבינים. גויים אומרים, אני יכול להיות החכם הכי גדול, ויש לי תאווה, אז מה? מה זה קשור זה לזה? אבל מתוך התורה אנחנו יודעים, זה שהתאווה, תאוות ניאוף, היא מקלקלת את הדעת של האדם. מה זה מקלקלת את הדעת של האדם? זה לא שהוא יקבל עכשיו במבחן פסיכומטרי פחות, ציון יותר נמוך. לא, אבל דעת ישרה, להסתכל על דברים בצורה נכונה ואמיתית, אז כפי התאווה שיש לאדם, ככה זה מבלבל לו את הדעת הישרה. מאוד מאוד קשה לאדם שיהיה לו דעת ישרה ברגע שיש לו את התאווה. לכן המצרים, כמה שהמצרים היו חכמים בחוכמה של חיצונית, של עבודה זרה, של פילוסופיות, של דמיונות, שזה הם קיבלו את המכה בדם, כל זה היה קשור, זה ביחד עם זה שהם היו שטופים מאוד מאוד, מאוד מאוד בתאווה. שם כתוב, החז"ל אומרים שבמכת בכורות, בבית אחת היו מתים כמה בנים. שואלים חז"ל איך זה יכול להיות, הרי הקדוש ברוך הוא רק עיקב את הבכורות. אז אומר המדרש, בכל בית היו כמה בכורים. איך יכול להיות בכל משפחה כמה בכורים? היה לאישה בכור מבעלה ומהשכן ומעוד איזה 4-5 אנשים. כל אחד, לאבא הוא היה בכור. לאבא הוא היה בכור. אז לכן הוקו במצרים, היו רואים, במכת בכורות ראו פתאום שיש בכל בית כמה בכורות. כי הם היו מאוד שטופים בזה. המכה השנייה, איך אנחנו אומרים, מה זה דם? אחר כך צפרדע. צפרדע, אומר רבנו אריה הקדוש, זה היה מכה על התאווה הזאת. זה היה התכלית של המכה הזאת. מכה צפרדע. אומר רבנו אריה הקדוש, וזה נקרא, ומה זה צפרדע? צפרדע זה ציפור דעה. זה סוד תיקון הברית. עכשיו אנחנו רואים כזה דבר, מה זה קשר? יש פה בכלל דברים, אנחנו לא מבינים. צפרדע, ציפור דעה, תיקון הברית. מה הקשר בכלל בין שלושת הדברים האלה? בין הדברים האלה. רש"י אומר, במכת הצפרדעים, רש"י אומר, מה היה הצער של המצרים ממכת הצפרדעים? אז רש"י אומר, היה להם שתי מיני צער, שתי בחינות של צער במכת הצפרדעים. צער אחד היה להם, שמגעם של הצפרדעים, איפה שהם לא הלכו, קפצו עליהם מיליונים של צפרדעים. היום נשים את הרגל, את הנעל הרגל, 35 צפרדעים ברגל ימין. עוד איזה 70 ברגל שמאל. היו מה, לוקחים משהו מהסיר, היו פותחים את הסיר, היו קופצים להם איזה 80 צפרדעים בשבוע ימים, איפה שהם לא הלכו, רק צפרדעים, וקפצו גם עליהם. היו נכנסים למיטה, בכל מיטה במצרים היה איזה 1,500 צפרדעים. השמיכה שלהם הייתה צפרדעים, הסדין שלהם הייתה צפרדעים. זה אפשר לראות במדרש. זה הייתה מכה מאוד לא נעימה. אומר רש"י, דבר מעניין. אומר, אבל היה דבר יותר קשה מהמגע של הצפרדעים, היה דבר יותר קשה. מה זה? צעקתם. הצפרדעים, אנחנו יודעים שהצפרדעים הם כל מן צועקים. כל מן קרקירים, כל מן צועקים. בסדר, אז אנחנו לפעמים נשומעים איזה 2-3 צפרדעים. זה גם כן מעצבן לשמוע 2-3 צפרדעים. נחשוב, בתוך בית יש, תחשוב שבתוך בית יש עכשיו 150,000 צפרדעים. ו-24 שעות הם לא מפסיקים לקרקר. אז רש"י אומר שצעקתם הייתה יותר קשה ממגעם. יותר ממה שהיה קשה, כל המציאות להיות עם הצפרדעים, הצעקות שלהם שיגעו אותם, הוציאו אותם מהדעת. רש"י אומר לכן, צעקתם של הצפרדעים הייתה קשה
ממכתם של, ממגעם של הצפרדעים. זה רמז מאוד מאוד גדול. יש פה רמז מאוד מאוד גדול לדבר הזה. רבנו ארי אומר, צפרדע זה ציפור דעה. זה מרמז על עניין של ציפור דעה. רבנו אומר, אומר בזה יסוד מאוד גדול, שעל פי זה נבין את כל העניין של מכת צפרדע. רבנו אומר שכשאדם זוכה, ככל שאדם זוכה לצאת מהתאווה הידועה, לצאת מהתאווה הידועה, הכוונה היא, התאווה לא שולטת עליו. הוא שולט על זה ולא היא שולטת עליו. זה העניין. צריך לדעת. הרי כולנו נלחמים בזה, כולנו נאבקים בזה, בפרט בדור שלנו. הדור שלנו זה אחד הניסיונות הגדולים של הדור שלנו, זה הדבר הזה. וכשאדם הולך מאוד אחרי התאווה, הוא מאוד מאוד הולך אחרי התאווה, אז הוא מקלקל, משהו מתקלקל בתוכו. כשאדם נלחם בתאווה, אז אומר רבנו, משהו, הוא מתקן את הנפש שלו. מה הוא מתקן את הנפש? במה הוא מתקן את הנפש שלו? אומר רבנו, הוא מתקן את המוחים. הוא מתקן, המחשבה של האדם נהיית יותר מחשבה מיושבת, מבוררת. עכשיו, האדם יש לו איזושהי בעיה. יש לו איזו סוגיה. הרבה פעמים אנחנו, באין ספור שאלות בחיים, אנחנו נתקלים הרבה פעמים איך להתנהג בבית, בחוץ, בעבודה, בלימוד, בכל מיני בחינות, יש לנו שאלות. ברגע, ככל שאדם זכה לצאת מהתאווה, הוא מקבל שכל ישר לדעת איך להתמודד עם הדברים. איך לפתור דברים בצורה נכונה. מה, איפה האמת, איפה השקר, איפה הטוב, איפה הרע. ככל שאדם פגוע, ככל שאדם נפל בתאווה, הוא מאבד את היכולת שלו להסתכל על דברים בעין אמיתית. אז הוא יכול לדבר מאוד מאוד יפה, אבל הוא מדבר שטויות, מדבר דמיונות. פעם סיפרנו, הגיע אליי איזה כמה דפים מתוך ספר, זה היה בכתבה בעיתון, לפני כמה שנים, שאחד מהמנהיגים של עם ישראל, אחרי שהיו כמה חודשים של שיחות שלום עם הערבים, לפני 25 שנה, אז נחל עליו רוח השראה, בגלל שהוא מנהיג, אז מנהיגים בעם ישראל זוכים לרוח הקודש. או לרוח הקודש או לרוח אחרת, הם זוכים. אבל הם תמיד עם רוחות. תמיד הם סובבים רוחות. והוא כתב ספר שנקרא עידן חדש במזרח התיכון. אני לא יודע אם מישהו יצא לו לראות, הם הביאו שם כמה דפים מהספר. אני רוצה להגיד לכם שזה היה, זה היה בערך, הוא כתב את הספר בערך בין שנה לשנתיים אחרי שהתחילו שיחות השלום עם הערבים. אוסלו, מדריד, שם לפני 25 שנה. מי שקורא את הספר, אז אם תשיגו את הספר, אני אגיד לכם עוד מעט איפה הוא נמצא, אז אפשר לראות תיאורים חיים מרגשים מאוד מעניינים מגן עדן. ארץ ישראל, עכשיו אנחנו צריכים, פה זה גן עדן עכשיו. לפי הספר, אנחנו כבר 10 שנים פה בגן עדן. הוא כתב את זה לפני 25 שנה, 23 שנה, ממש שזה ייקח תהליך של 10 שנים, אנחנו כבר 13 שנה נמצאים בגן עדן לפי הספר הזה. מה הגן עדן? הגן עדן פה, קודם כל אהבה וחיבור שאי אפשר יותר איזה שלום בינינו לבין הערבים. מסתבר שאנחנו והערבים בעצם משורש הבריאה אנשים שהכי אוהבים אחד את השני. הם אותנו ואנחנו אותם. אנחנו לומדים איתם ביחד בבתי ספר, ואנחנו חיים איתם באותם שכולות, ואיזה הרמוניה, איזה שלווה ושלום בינינו לבינם. ואז כל העולם יראה שיש פה את המרכז של השלום הכי גדול בכל העולם, אז לכן כל המסחר והתרבות והכלכלה היו פה, כל זה מתואר בספר. זה כתב אחד ממנהיגי עם ישראל. לפני 10 שנים הכניסו את הספר הזה בסטימצקי למדע הבדיוני. מי שרוצה למצוא את הספר הזה, אז יכול למצוא אותו במדפים של המדע הבדיוני. שם אפשר לראות את זה. דווקא בתור ספר של, אם הוא היה כותב את זה, מתור ספר של מדע בדיוני, אין, זה ספר מעולה. במדע הבדיוני זה ספר או בדיוני או דמיוני, צריך לראות מה יותר נכון לקרוא לזה. דמיונות, ממש דמיונות, הבן אדם הזה. עכשיו, איך הוא הגיע לדמיון הזה? הוא לא מחובר עם הקדושה, זה כל מי שקורא איזה מילים יפות, איזה משפטים מליציים, והוא יודע בדיוק, אין לו שם, הוא לא טועה בין זכר לנקבה, והוא יודע את הנקודה בכל משפט. אבל מה התוכן? התוכן, הכל זה דמיונות. וממה זה בא? ממה זה בא הדבר הזה? אדם שלא מחובר עם העבודה על המידות, על התאוות, בפרט מה שאמרנו, התאווה הידועה, כל המחשבה שלו היא מחשבה של דמיון. וזה לדעת.
אדם לא יכול ברם הקדושה. אם יוצא לשמוע איזה שיחה ממישהו כזה דבר באיזשהו מקום, אז תדעו לכם, אתם עכשיו שומעים שיחה במדע דמיוני. לא משנה מה הם מדברים, רק זה נראה, הם איזה מתלבש במילים יפות. לכן, המוח והדעת הוא כפי תיקון המידות והתאוות של האדם, ורבנו אומר, הוא בפרט כפי תיקון התאווה הידועה, תאוות ניאוף. ככל שאדם זוכה יותר להתגבר, לשלוט על זה, אז צריך לדעת, המוח של האדם מתחיל להיות ישר. אז זה מזכך מאוד את המוחים. כך רבנו אומר בלכותי מוהר"ן, והיסוד הזה כתוב הרבה מאוד בספרים הקדושים. אבל אם אדם, ככל שאדם נופל יותר בתאווה, מה קורה לו? קודם כל הוא מאבד את השכל הישר. אבל אחר כך, ככל שאדם שוקע בזה יותר ויותר, אדם מתחיל לשמוע קולות בתוכו. קולות, אנחנו לא מדברים על עכשיו בעיה פסיכיאטרית. אז גם זה יכול להגיע לזה, אבל לא בעיה פסיכיאטרית. באדם חסר מנוחה. ברגע אחד הוא רוצה ככה. 5 דקות אחרי זה הוא רוצה בדיוק הפוך. הוא כבר לא מוצא לעצמו דרך בחיים איזה... למה? הוא כל שנייה רוצה משהו אחר. הוא כל הזמן מתהפך. מתהפך כמו גלגל כזה, כמו גלגל ענק, למעלה, למטה. פעם רוצה ימינה, פעם רוצה שמאלה. פעם הוא מנימין כזה דבר, פעם הוא מנימין כזה דבר. הוא כל הזמן מבולבל בדעתו. מאיפה הוא מבולבל? הוא שומע קולות. שומע קולות. אבל כתוב בספרים הקדושים, זה הסוד, מה שרבנו הארי אומר, צפרדע זה סוד ציפור דעה. מדוע? כי הצפרדע זה היה תיקון היסוד. תיקון היסוד זה תיקון התאווה הידועה, תאוות ניאוף. זה נקרא היסוד. המכת צפרדע באה להכות את המצרים, באה להראות למצרים מה זה שבן אדם הולך, אומה הולכת לגמרי אחרי התאוות שלה, ובמכת צפרדע הכל נרמז. כשאדם זוכה לתיקון, הוא זוכה למצב שנקרא ציפור דעה. מה זה ציפור דעה? שהדעת שלו יכולה לרחף כמו ציפור, להתבונן בדברים עמוקים ולהבין אותם. ציפור היא נקראת ביחס לחיות משוחררת, כי החיות צמודות לארץ. הציפור יכולה לרחף באוויר, זה לשון של רמז ומשל. כך גם מי שזוכה לתיקון, אז הוא זוכה שהבחינה של היסוד, זה יגרום לו להיות ציפור דעה. אז המחשבה שלו יכולה לשוטט בדברים רוחניים, להבין דברים, לנתח דברים. הוא חופשי, המחשבה חופשית בצורה טובה, בצורה בונה וחיובית. אבל אם אדם נופל בתאווה הידועה, בפגם הברית, אז מה זה הופך להיות? זה הופך להיות צפרדעים. מאיפה הצפרדעים צועקים? צפרדעים רוחניים, הם צועקים בתוכנו. זה הקולות, זה מה שרשי אומר. שהייתה צעקתם קשה ממכתם, זה הצעקות שהם כל הזמן שמעו. אדם, ככל שאדם עולה, נופל יותר בתאווה הידועה, החיים שלו, הוא לא יודע את זה, זה מסכנים, זה ממש מסכנים. האדם הופך את החיים שלו לחיים של משוגע, של שיגעון. הוא כל הזמן, לא, אף פעם לא יהיה לו מנוחה, לא יהיה לו שום שלוות הנפש. למה? כי בתוכו יש צעקות כל הזמן. זה החוסר מנוחה הנפשי, זה המחשבות, פעם הוא רוצה את זה, פעם הוא רוצה את זה, פעם יש לו כזה שיגעון. ב-8 הוא רוצה לנסוע להודו, ב-11 הוא רוצה להיות דוקטור, ב-12 הוא רוצה להיות סגן ראש הממשלה. כל הזמן כאלה שיגעונות מרחפים בתוך האדם, והאדם שומע כל הזמן צעקות בתוכו. לא יודעים את זה, שזה הדבר הכי הכי הורס את החיים של האדם. כי מה יהיה לאדם? הוא יצליח, יהיה לו הכי הרבה כסף בעולם. יהיה לו משפחה, יהיה לו הכל, מכוניות הכי יפות שיהיה זה, אבל הוא לא יכול ליהנות משום דבר. הוא בא הביתה, הוא לא בבית, אין לו בית בכלל. הוא משתגע, הוא שומע כל מה חוסר מנוחה שעובר בתוכו. השורש של הדבר, זה הסוד של מכת צפרדע. השורש של הדבר הזה, של החוסר המנוחה, של הקולות שאדם שומע, זה התאווה הידועה, תאוות ניאוף. כמה שזה שולט על האדם, כמה שאדם נגרר אחרי זה ונמשך אחרי זה, כך יותר הוא נכנס לתוך מציאות נפשית של חוסר מנוחה. והאדם חס ושלום אפילו יכול להשתגע מזה, מרוב מה שמשגעים אותו בדבר הזה. לכן, כדי לזכות למנוחה הנפשית, לשלוות הנפש, שבאמת אדם יכול לבנות את עצמו ולהיבנות, הדבר הראשון שאדם צריך לדעת, זה לא להיגרר אחרי התאווה הזאת. ויש ניסיונות, לכולם יש ניסיונות. רבנו אומר, אין אדם, אדם בא לעולם, הוא בא לניסיון הזה. צריך לדעת, כל אחד, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר,
אין אדם שלא עובר את הניסיונות האלה. מה אנחנו עושים? בגלל שהתאווה, כמו שאמרנו, זה הצפרדע, היא צועקת בתוכנו. אנחנו צריכים לצעוק יותר חזק מהצפרדע. אנחנו צריכים להתאמן בצעקות. ללכת לשדה, ללכת למקום שאין בני אדם, ולצעוק צעקות מעומק הלב לקדוש ברוך הוא, שיציל אותנו מזה. כי ברגע שיהיה ברור לאדם, ברגע שאדם ברור לו, שבאמת זה מחלה, זה שיגעון. אם האדם יודע את זה בברור, אז הוא יוכל לצאת מזה, כל אדם. מה שקשה לצאת מזה, כי זה לא ברור לנו. אנחנו לא רואים את זה ולא יודעים את זה בצורה מוחלטת, שזה באמת, זה השורש של כל מה שעובר עלינו. אבל אם היינו יודעים את זה, אז היהודי שהיה יודע את זה, או כמה צעקות הוא היה צועק לקדוש ברוך הוא. היה צועק אין ספור צעקות לקדוש ברוך הוא שיציל אותו. כי הוא יודע שהוא נלחם על החיים שלו. הוא נלחם על החיים השפויים. על שלוות הנפש, על העושר, על השמחה הפנימית. הכל בן אדם מאבד. בן אדם, אם הוא נופל חלילה, שוקע בזה. כמה שאדם שוקע בזה, הוא הולך ומאבד את השמחת חיים שלו. לכן אנחנו רואים לפעמים, באים, בא אליי בחור צעיר בן 15, באיזה עיר, לא רחוק מפה. אומר לי, אתה יודע בן כמה אני? אמרתי לו, ידעתי כמה בחורים מכיתה י'. אמרתי לו, אתה בן 15. אומר לי, אני לא בן 15, אני בן 80. אמרתי לו, איך הגעת לגיל 80? אמר לי, אני ככה מרגיש. אני זקן, אין לי כבר כוח. אני רואה, סבא שלי, יש לו יותר כוח ממני לקום בבוקר ולעשות דברים. הוא שאל אותי, למה זה? אז זה הנקודה. שאדם שוקע בתוך התאווה הזאת, זה מה שהוא מראה, הוא לא יודע שהוא שם על עצמו. יש לו תרמילים על הגב, הוא כל הזמן שם אבנים על התרמילים, ובקושי חי, כבר אין לו כוח לחיות. לעומת זה, כשאדם מתוקן בזה, אתה רואה שהוא בכלל לא מתעייף, יש לו כל הזמן חיות. זה סוד המכת צפרדעים. זה נקרא קשה צעקתם ממגעם. כשהם שמעו כאלה צעקות, המצרים, כל הצעקות האלה זה היה התאווה שלהם, זה היה פגם הברית שלהם. הפגם הברית שלהם, הוא זה שיצר, הוליד, וברא את הצפרדעים, ואת העונש של הצפרדעים. אבל לעומת זה, עם ישראל שראה את זה, כי כל מכה זה רפואה, אז התחיל להתברר לעם ישראל האמת, כי הם ראו, אתם שטופים בתאווה הזאת. אנחנו חיים איתכם, נולדנו פה, גדלנו פה, אנחנו מכירים כבר דורות אתכם, אנחנו יודעים איפה אתם חיים. פתאום עם ישראל ראה לאן זה מביא. אז הם ראו את האמת היותר פנימית, שהתאווה, במכה דם הם ראו איך החוכמות של כל העבודה הזרה של המצרים מביאים כזה חורבן, מכת דם. במכת צפרדע הם ראו איך התאווה הידועה, תאוות ניוף מביאה שיגונות לבן אדם, שאדם כל הזמן הולך עם הצעקות. זה היה הסוד של מכת דם.